שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם בערוץ שלנו, האתר שלנו, ערוץ טוב, זהו זה. ועכשיו אנחנו עם אורחנו היום, הפרופסור דוד פסיג. שלום לך ואני שמח מאוד שוב למפגש חוזר בינינו, והשאלה הגדולה, העתיד ומה הלאה. עכשיו נתרגם את זה. היו בחירות, זהו, נגמר, אנחנו יודעים מה הכוחות, מה כלי המשחק. אנה אנו פונים, אנה אנו צועדים. זו שאלה גדולה, אבל הדבר הכי חשוב שקרה זה שיש הרגשה שיש הכרעה, ועכשיו אפשר להתחיל לעבוד כדי לטפל בדברים שלא טופלו במשך מספר שנים. זה ההישג למעשה הכי חשוב. הדבר השני שצריך לעשות, וכנראה שזה יקרה יותר מאוחר, זה במידה זו או אחרת ממשלת אחדות, משום שהאתגרים שעומדים לפני מדינת ישראל הם הרבה יותר גדולים ממה שמרבית הציבור מכירים, וזה רק עניין של זמן שהממשלה תצטרך תמיכה חיצונית רחבה יותר מאשר מה שאנחנו כרגע רואים. זה פחות או יותר הטווח של השנתיים הקרובות. אם הממשלה תצליח בגלל האתגרים הגדולים שעומדים בפניה לשרוד את השנתיים הקרובות, סביר להניח שזאת תהיה הצלחה בלתי רגילה. רק אם הם יכניסו עוד כוחות לתוך הממשלה, אזי תוכל לשרוד את הארבע שנים. באומרך אתגרים, למה כוונתך? יש מספר אתגרים שלא טופלו בשיח הציבורי. האתגר הראשון זה האתגר של המאבק עם איראן. האתגר השני זה הצירים שהולכים ונוצרים, ומדינת ישראל צריכה לקחת צד בהם, ברור, בין המערב לבין סין. והדבר השלישי שהוא הכי כואב לאנשים, זה כמובן משילות. והרביעי זה רמת יוקר המחיה שמאוד גבוהה במדינת ישראל. ארבע אתגרים מאוד גדולים, אני לא בטוח שכולם יסכימו איתי לסדר הזה, אבל הם הכי בוערים שצריך לטפל בהם. לפחות שני הראשונים, הממשלה לא תוכל לטפל בהם ללא תמיכה חיצונית רחבה מאוד. אני רוצה להתחיל עם הדבר הפנימי שכל הזמן מדברים עליו, ואני מודה, כל פעם אני שומע את המילה, ואינני יודע, כל דובר מתכוון למשהו אחר, המשילות. מה זה הדבר הזה? איך מטפלים במשילות? אלה הם כן מתכוונים עוד פעם לבדואים בנגב, ותעשה סדר בחברה הערבית, גמרנו משילות. אני לא חושב שלזה אתה מתכוון. לא, אני לא מתכוון לזה. משילות זה אומר שהאזרח מבין ומרגיש שיש סדר. כל מה שעושה את הדבר הזה שנקרא ממשל בציוויליזציה של המין האנושי, זו היכולת של אותו ממשל לעשות סדר. וסדר צריך גם להיראות, לא רק להיעשות. סדר זה אומר אנשים שנוסעים באדום ותופסים אותם, אנשים שלא משלמים מיסים ותופסים אותם, אנשים שזורקים אבנים ואנשים שכמובן גם עושים פיגועים טרוריסטיים. תחושה מיטבית של חברה מתקדמת זה כאשר היא יודעת שיש סדר בחברה. ככל שהסדר הזה יורד, המשילות יורדת, ומאבדים כמובן את היכולת גם להמשיך למשול. אני אתן לך דוגמה. דוגמה ממש מהשנה האחרונה. כידוע לך הייתי בשבתון, נסעתי ברכב, ולידי נסעה ניידת משטרה. אני הסתכלתי, הסתובבתי והסתכלתי בעיניים של השוטר כדי לראות שהכל בסדר. הוא מעודד לי ועוצר אותי ונותן לי קנס של $100 בגלל שהסתכלתי לו בעיניים. הפחד הזה מהרשויות הוא קריטי. כן, אמיתי. הפחד הזה מהרשויות הוא חייב ללא מורה מלכות, אין ציוויליזציה. תגיד לי, רגע, אני רק רוצה להבין את החץ והפשע. אני מזמן חושב עליך שיש ברכה יסוד חתרני של חוטא ופושע. תגיד לי מה,
אסור, יש חוק בארצות הברית שאסור להסתכל בעיניים של שוטר? לא, אין חוק כזה, אבל יש משילות. ברגע שאומר, אל תסתכל לי בעיניים, ונותן לי כנס על זה שנסעתי לאט מדי. זה לא חשוב. הפחד הזה מרשויות, אתה מסתובב במקומות רבים בעולם, האזרח מפחד משוטר. במדינת ישראל, לא רק שלא מפחדים משוטר, אלא צוחקים עליו. ולא פוחדים כמובן מרשויות רבות, שזה עוד יותר חמור. מי שמסתובב כמעט בכל הארץ מרגיש את זה בזמן האחרון, בדברים הכי פעוטים. אנשים לא הולכים למשטרה כדי להגיד שמשהו לא בסדר, משום שכבר לא מאמינים שמישהו יטפל, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה הדבר הכי חשוב שצריך לעשות, ואגב, לעניות דעתי, זו אחת הסיבות בגללה בדרך כלל כוחות קיצוניים עולים במשטרים דמוקרטיים. אצלנו, אני לא צריך להגיד שמות, זו אחת הסיבות בגללה סוג מסוים של אנשים עולים בבחירות, משום שהאזרחים מעשה זועקים, אנחנו רוצים סדר. טוב, אז נושא אחד שאתה פירקת אותו לשני פרקים זה המשילות, והתוצר של המשילות, סדר. שיהיה סדר חברתי, אתה מזכיר לי באסוציאציה במידה מסוימת את אדון רודי ג'וליאני, כשהוא היה ראש העיר ניו יורק, או המושל, מה הוא היה? כבר אני לא זוכר. נכון, נניח. הוא היה מושל. והוא הביא משטרה חדשה לתוך ניו יורק, ונהיה סדר בעיר הזו, הפשיעה ירדה באופן קיצוני למטה. אתה בעצם מכוון לסוג זה של דברים. כדי לייצר סדר, לפעמים זה דברים פעוטים. לפעמים רק ניקיון, כשאתה נותן כנסות לאנשים שזורקים סיגריה מהרכב, זה מייצר את ההד של זה. ובניו יורק, מה שהוא עשה, הוא פשוט קודם כל הוריד את כל האנשים שישנו ברחובות וטיפל בהם והוציא אותם, קטע את הקירות, הרגשה המיטבית הזו מיד העלתה את כל הפעילות הכלכלית ואת תחושת הביטחון, הרבה מאוד דברים קטנים, יכולים ליצור הרבה דברים גדולים. פה בארץ אנחנו מטפלים בדברים הגדולים ואיבדנו את הרגישות לדברים הקטנים, ולכן התחושה, אפילו שהיא לא כל כך נכונה, אנחנו בסך הכל ציוויליזציה שהרבה מדינות היו רוצות להיות כמונו, אבל התחושה הכללית היא שאין דין ואין דיין. והמשמעות של זה היא שזה יכול גם להתגלגל לדברים אחרים הרבה יותר חמורים. הפרופסור דוד פסיק, תודה רבה לך, חן חן לך, שלום ולהתראות. להתראות בינתיים.